נעבור לביזנס האמיתי, עסקים, ספורט, תמיד הולך ביחד. שלום ליובל רועש, מנכ"ל ביצוף גולד. אני, מה נשמע? יש לי סיפור דומה לג'ירו דאיטליה. יאללה, ספר, גול. אוקיי, תביא. אני ראיתי אותו בטלוויזיה, ובדילי מטורף, לא משנה עם איזה רשת הייתי מחובר, וחיכיתי שזה יגיע לאזור תל אביב כדי לצאת לראות, וראיתי שהם מחוץ לתל אביב, אז אמרתי שיש עוד זמן. אבל זה היה בדילי של איזה חצי שעה, וכשהגעתם כבר עברו, אז הדילי, בדיוק. כל זה תזמון. בדיוק. יפה. אז בוא נתחיל באמת בנושא שככה עסקנו בו קודם, והמהלך הזה באמת של משה חוגג לגבי האוהדים. שיחוק, לא? אני חושב שזה מגניב, כן. גם התעסקנו הרבה גם בפינות פה על השחקנים, על הקבוצות, על פרסום, זכויות שידור וכל הדברים האלה. ומעולם לא עשינו פוקוס מספיק רחב על האוהדים ועל כמה הם משלים לכל כרטיס, ואני חושב שזה זמן טוב לדבר על זה, במיוחד עכשיו לקראת תחילת העונה, ווואלה זה שיחוק, אני חושב שהוא עשה מהלך מעניין. מעניין אותי לשמוע מה הנתונים, האם זה נתן איזשהו בוסט. זהו, מה שמעניין אותי בכל הדבר, א', שוב, צריך להסביר, זה נראה באמת, יקבלו כסף בחזרה. יש פה רעיון מאחורי זה גם ליצור המשכיות בקניית מנויים, כי זה בעצם 30% הנחה על המנוי הבא. האמת שיש בזה, לא הספקתי להגיד את זה קודם, מן ההיגיון, כי אם הם לא יגיעו לאירופה, זה פשוט פחות משחקים. אז... כן. אגב, מעניין אותי להבין... לא, אבל שנייה, ואם הם יהיו באירופה בשנה הבאה? זהו. האם הוא מתכוון עכשיו לאירופה, או לאם אירופה שנה הבאה? לא, הוא מתכוון אם עכשיו לא מגיעים לאירופה. אבל את אומרת, יש היגיון כי זה פחות משחקים, אבל בשנה הבאה אולי תרוויח משחקים שלא היו אמורים להיות לך במנוי, כי קיבלת 30% הנחה. אבל שנה הבאה הם קונים כבר מנוי חדש. מינוי חדש. Fair enough. אבל שוב, אתה לא יודע אם המבצע הזה יהיה שוב. anyway, זה נהדר. נראה לי שכרגע יש אנשים בבית שיוצא להם כיתור מהאוזניים, כי הם לא מבינים. לא, anyway, מהלך נהדר שם כשבוחנים איזשהו תעלול, לא תעלול, איזשהו מהלך עסקי שמשה חוגג עושה כאן, האם זה מדבר לקהל הרוכשים שלו, האם זה יגדיל את רכישת המנויים, אני מניחה שנבדוק את זה אולי בהמשך, כי כמו שישב כאן אלי כהן ואמר, יש לביתר ירושלים איזושהי בעיה בקניית מנויים, הם מעדיפים לבוא ולקנות על המקום בטדי, אז זה מעניין, אבל אם כבר מדברים על מנויים, איפה, גם דיברנו על זה במהלך השבוע, על מחירי המנויים שחלק מהקבוצות שלנו מתפרסמות. דניאל טען כאן, זון. שאנחנו לא זון. יקרים, איפה אנחנו ביחס לשאר? אז יפה, אז אני רוצה דווקא להתחיל לגעת, דווקא בשביל להיכנס לכיס של האוהדים, אז אני רוצה להתחיל דווקא בקבוצות. נתחיל להסביר כמה הם מרוויחים מכל הסיפור הזה, ואז נוכל לתת לנו איזשהו מראה למה המחירים כאלה גבוהים. וכמה בעצם קבוצות תלויות בזה? ממש נכון, ככה? נכון, נכון, okay. ממש תלויות בזה. אז שלושת הקבוצות שהכי מרוויחות מזה בעולם זה ריאל מדריד, ארסנל וברצלונה. ריאל מדריד מרוויחה 131 מיליון יורו בעונה, שזה יוצא ממוצע של 4.9 למשחק. ארסנל משהו דומה, ברצלונה טיפה מאחור, אבל גם סכומים אסטרונומיים, ברסה זה 121 מיליון יורו. לעונה רק מהכנסות של מחירות כרטיסים, ואם מסתכלים על ממוצעים של כל של קבוצות נגיד בפרמייר ליג שמכניסות גם ממחירת כרטיסים, גם ממחירת מנויים וכל האוכל שמסביב וכל האירועים עצמם, אז זה מגיע לסכומים די פסיכיים של 757 מיליון יורו לעונה, שזה בערך 14% מההכנסות של אותם קבוצות בפרמייר ליג. בגרמניה זה 17% מההכנסות, זה 5.8. גרמניה מחירה כרטיסים גם כהחלטה יותר נמוכים. נכון, נכון. אז באמת ההכנסות טיפה יותר נמוכות, אבל האמת שמעניין יהיה לבחון אם אתה מוריד מאוד את המחירי כרטיסים ומביא יותר אוהדים. זהו, דורטמונד למשל עשה את זה. בדיוק. דורטמונד המספרים של הסיגנל אידונה פארק הם פסיכיים, זה תפוסה של 100%. ואז אתה גם יכול למכור מרצ'נדייז ויכול למכור אוכל באצטדיון ולהרוויח מכל הפסיליטיז מסביב. אז אני מניח שהקבוצות האלה בוחנות את זה. אבל פה לא יקר. יפה, אז פר משחק זה גרוש וחצי, כשאתה משווה את זה למה עולה לראות הופעה של עומר אדם היום. מה זה? זה חצי מהמנוי, אני חושב. חצי מהמנוי. יש לי את המספרים. המנוי הכי זול זה באשדוד, זה ב-225 לעונה. נס ציונה, שאני מגיע מנס ציונה, אז בדקתי את זה. אגב, אולי אפילו יש מישהי שתעקוף את זה, שאיזי שרצקי שוקל למכור מנויים. לא לכולם. 100 שקל. כן, מנוי ב-100 שקל לצעירים, נוער. כדי למשוך קהל שלא מגיע בקריית שמונה. בדיוק, אז יש הנחות לחיילים ולצעירים. אני חושב שבארץ המחירים יחסית סבירים, אנחנו רואים גם מחאות שקמות
הרבה ב- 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 באזורים של גרמניה שכבר הצליחו להוריד מחירים, אבל באנגליה שהמחירים עולים. זה כבר לא עממי. זה כבר לא ענף עממי. נכון, נכון. אז רגע, אם אנחנו, דיברת על הקבוצות הפאר האלה כמובן באירופה, אם אנחנו רגע משווים את זה לקבוצות ישראליות גדולות, האם בישראל נשענים באותה רמה של אחוזים על הכנסה ממנויים? אז אני לא יודע בדיוק את המספרים, אני לא נכנסתי למספרים של כמה הכנסות, אני לא בטוח שזה אגב מפורסם, שכמה, כן. כמה קבוצות ישראליות מרוויחות ממנויים וממחירת כרטיסים. אני כן יכול להגיד שהשוואה מספרית, השוואה מספרית זה פחות. בינינו לראות מנצ'סטר סיטי נגד, נגד מנצ'סטר יונייטד או משחקים כאלה, אני יכול להבין למה זה יכול להיות יותר. גם הישראלים פה יותר קטנים, חבר'ה, בואו נשכח את זה. בדיוק. גם הרבה קבוצות, אני לא טועה, כמעט חצי מהקבוצות בכלל נודדות מחוץ לעיר. נתניה ופתח תקווה, כן. גם נס ציונה לא משחקת בקבוצה של העונה, ויש הרבה שנודדים. אז כן, המחירים בישראל יותר אטרקטיביים מהמחירים באנגליה, אבל... אבל זה ליגה שונה, קצת קשה להשוות בין ליגות. אפרופו, יובל הזכיר קודם את האוכל, אני חושבת שזה גם איזשהו תהליך שקורה עכשיו באצטדיונים בישראל, לשפר את רמת האוכל שמוכרים באצטדיונים. מה רע, מה הקניקייה עם הקרוב? ולרוץ בשירותים, בחצית לשירותים. כן, חלק מהחוויה של האוהד. שירותים הכימיים. והשירותים היפים גם צריכים. רמת האוכל עולה, וגם זו איזושהי מחשבה עסקית שצריך להתבונן עליה ברצינות, כי אנשים נהנים לראות ספורט ולאכול. תראה אירופה, תראה ארצות הברית, זה עוד הכנסה אם רגע שמים את זה ככוכבית בצד. טוב. אז באנגליה, רק להשים את החלק של אנגליה, החלק שהוא אפילו טיפה מטריד בנושא של עליות המחירים לאוהדים, העונה, הקבוצות האנגליות בפרמייר ליג הולכות ליהנות מעלייה בכספים מזכויות שידור, ועדיין הן מעלות את מחירי הכרטיסים ב-15%, ב-13%, ב-14%. המחירים זה 370 ליש, זה בערך 1,200, 1,400 שקל למנוי לקבוצה כמו אסטון וילה. שפילד יונייטד זה 357. זאת אומרת שמחאת הכרטיס לכל כיס לא באמת מבעבעת באירופה? אז... אפשר להגיד שזה... רואים ברשת החברתיות כל מיני. כנראה שהם לא מעלים יותר מזה, כי יש... יש קמפיינים. נכון, יש קמפיינים, אז יש קמפיין שהיה בליברפול, בדקה 77, אוהדים של ליברפול פשוט יצאו מהאצטדיון, כי העלו את מחירי הכרטיסים ב-77 לישט, אז הם עשו... יש קמפיינים, יש תחילה של מחאה, אפשר להגיד, ובגלל זה בעיניי כנראה לא מעלים יותר מזה את המחירי של הכרטיסים. אבל אני חושב שיש גבול מסוים, אני לא חושב שאתה יכול לגבות 1,000 ליש למנוי שנתי, אני מניח שמתישהו נגיע לאיזשהו קאפ שכבר זה יהיה... כן, גם על שכירות בתל אביב חשבנו שיש גבול מסוים. בום. זה נכון, אני בום. וברגע שקונים? ברגע שקונים. כן. משה חוגג, שעליו דיברנו קודם מאוד מזוהה עם הקריפטו והביטקוין וכו', אבל בעניין הזה יש חלוצים שהקדימו אותו גם בכדורגל, גם בפוטבול, אנחנו רואים עכשיו מהלך מעניין של מיאמי דולפינס. נכון, אז דיברנו גם על סקרמנטו, שעשתה את זה כבר לפני כמה שנים, עשתה את זה ב-2014, שהציעה מחירה של כרטיסים, והדולפינס זה אחד הדרכים להביא באמת מנויים, כאילו, אוהדים שיבואו ויקנו מנויים, אז זה אחלה פרסום, עובדה שאנחנו מדברים עליהם פה עכשיו, אני מניח שבארצות הברית מדברים על זה אפילו יותר. זה נותן להם חשיפה על זה. איך עושים את זה בדיוק, אבל? איך זה הולך להתבצע? נורא פשוט. באתר של הדולפין, כשאתה רוצה לקנות מנוי, יש לך אפשרות של כרטיס אשראי, פייפל וביטקוין. ואז יש לך, אתה לוחץ על ביטקוין, מקבל QR קוד שאתה צריך לסרוק עם הארנק שלך, או אפילו אם יש לך ארנק בתוך המחשב, פשוט עושה עתק, הדבק, משלם, והכסף מגיע מיד לדולפינס. אני מניח שהם לא שומרים את זה בביטקוין, הם עובדים עם חברה שממירה להם את זה מיד לכסף. מקבלים כסף, אבל למי שיש לו ביטקוין זה אחלה דרך לקדם את זה, לשווק את זה. ברור. יש לו ביטקוין. מנכ"ל ביט אוף קוין. יש לו ביטקוין. שואלים אותי כמה ביטקוין יש לי, יש לי יותר מ-1, או יותר מ-0.1, ופחות מ-21 מיליון, שזה המקסימום ביטקוין. איפה שהוא באמצע, מקום טוב באמצע. אבל שוב, באמת עכשיו אתה צופה את עניין הביטקוין, לדוגמה, המהלך הזה של מיאמי דולפינס. הופך להיות משהו, כי עוד פעם, אין מה לעשות, אני קצת משנת בדברים האלה, זה נרגיש לי משהו שעדיין אנחנו מביאים בו חוסר אמון. אז אני חושב ש... מתי שילדנו מזומן פעם אחרונה? בדיוק. אני הסתובבתי בבריסל... זה יותר הגיוני? אני הסתובבתי בבריסל וברצלונה בחודשיים האחרונים, אני לא זכור לי שהוצאתי מהכספומט כסף מזומן.
אבל לשאלתך, אנחנו ראינו את פייסבוק עושה מהלך די מדהים שהיא הולכת להנפיק שנה הבאה, למרות כל התרעומת של, של הממשל הפדרלי בארצות הברית, הם הולכים להנפיק מטבע קריפטוגרפי, הוא לא כמו הביטקוין, הוא שונה, צריכים לראות אם הוא באמת מבוזר ואפשר, הוא לא ריכוזי אצל פייסבוק, אבל עצם העובדה שענקית טכנולוגית כזאת מוציאה מטבע קריפטוגרפי, זה איזושהי גושפן כזה שהתעשייה הזאת הולכת לקרות, ונראה אם הביטקוין יהיה שם איתנו. יפה, יובל ראש, תודה רבה רבה. מיד מסיבת עיתונאים של הפועל באר שבע. כן, ואם כבר עסקים, ספורט, זה בדרך כלל מה שגם...